20 שירי אהבה ושיר אחד על מרק קובה. שיר אהבה שישי, תחולת המבחנות. מצולם בסניף צומת ספרים במרכז כפר סבא. שנה בצנטריפוגת רחובות הדביקה אותנו להרבה קירות. צבטנו את הטפטים, עכשיו כואב להם, כי הרפנו. כי פרמנו את החיבוקים ורחסנו ארנק שבתוכו חלום, חלום שטלה, חלום אגרטל, חלום שמכאיב להם, כאב גרון. מהגרון הזה תצא תחולת המבחנות, המוגלובין קנאה, כדוריות של קוצר רוח. משקע האהבה שלא רצינו, בוץ הרחובות שחצינו.